ערב טוב, אנחנו בא ל... תודה. ערב טוב, מה שלומכם? משטרה, בואו תישאר כאן. בסדר, תישאר כאן. יש. שאלי את ה... יש מיד, תדעזור. כן, אתה מוקב לבירור, אני רוצה שתעשה את זה בבקשה. יש. מה קרה? הכל בסדר. מה השם של האישה? לא, מי יודע עברית, אני פנימה. אני לא יודע ש... אתה לא מדבר עברית? לא. בוא איתי. רד במדרגות. הכל בסדר. בוא. תעמוד כאן, בבקשה. תעמוד כאן. הכל בסדר? הכל בסדר, איתי, מה איתך? כן. יופי. כן. מה יש לך בכיסים? תוציא הכל, תשים על המדרגות. אני לא... תסגור את המכנס. אני לא... לא, בסדר. הבנת, לא הבנת, מבין. אני מפנימה. מה שיש לך בכיסים, תוציא החוצה, תשים כאן. טוב, בסדר. טוב, בסדר. תשים הכל פה. נכויה. לא. נה. תשאיר את זה כאן. תשאיר את זה כאן, תשאיר, אל תיגע, אל תיגע בכלום. אני עומד לעצור אותך. שם יש דוקומנט. אני עומד לעצור אותך. סליחה, יש דוקומנט. אני עומד לעצור אותך, אתה מפריע לי. אתה מפריע לי. אני עומד לעצור אותך. אנגליש, פרנסוסקי. Tu parles français? כן. יופי, tu comprends ce que je te dis maintenant? כן. Tu comprends? כן. אוקיי, qu'est-ce que tu as dans tes poches? Poche? Oui. זה. אוקיי, אז כנראה אתה גם לא מבין כל כך צרפתית, יופי. עכשיו, תפסיק עם לעשות ליצן, תקשיב לי. יש פרנסוסקי, הכל בסדר. אתה תרצה, חבל, אני אשים לך חזיקים, ואני לא רוצה להגיע לזה. אני לא רוצה להגיע לזה. אני לא רוצה. תישאר כאן דקה ואל תזוז. צריך להגיע. אין אלימות. סוג הזה, פרסה. תעזור לשם, תעזור לשם, תעזור לשם דקה. הוא בעלה, הם לא חיים ביחד, זה חבר שלה, הוא איתה, הוא רק בעלה, הוא יכול להציק להם שיקור. הם לא חיים ביחד, הוא רק בעלה. ואין אלימות, בכלל, הוא לא נגע בעלה. איך קוראים לה? כן, זאת התקשרה עם משטרה. כן. אבל בסדר. למה התקשרה עם משטרה למעשה? שהוא בא להציק להם, כאילו, אבל היא רוצה שהוא יעוף מפה? כן. זה מה שהיא רוצה? אתה מטריד. תסבירי לו שהוא מטריד ומפריע. שאתה בכל, מטריד, נראית, נחי, אני פנימה. אתה רוצה אזיקים? כן. אוקיי. אתה רוצה שאני אעצר אותך? בשימו. אתה רוצה מעצר לתחנה? אתה לא פנימה, יש פרוח. על סירוב לעיכוב, זה מה שאתה רוצה? מה קרה? סליחה, גאה. בואי איתי. בדשי. אני אעצר אותך חבל. יש. בסדר. לא, נה, בדשי. בסדר. בוא, תעצור. אתה עצור. על אף על השוטר ועל התחדה, בוא. זה לא בסדר? בוא. לא קרה. לא בסדר. מה לא בסדר? מה לא בסדר? לא בסדר. מה לא בסדר? בוא, צא החוצה. חבל לך על הזמן. שזה צ'ושנה. אתה רוצה שמישהו ידבר איתך ברוסית, אז נגיע לתחנה, מישהו ידבר איתך ברוסית. דה, מה ז'נה, ספי סוג כזה. סליחה. סיגרה. מה ז'נה, ספי, נכון? שאתה כזה? בוא איתי, בוא לנהדת כבר, זהו, אתה עצור. מודה, אני ודעתי, שאתה תקוע נכון? ריבלת, אני משנה. אתה איזה קרגל. אתה גדיוי, דה? הוא מלא לי, אתה גדיוי. ביצעתי מעצר של בחור שיקור שמטריד וסירב ו... תראה שהוא זרעתי הוא סמיון. אני צריך שאתה יכול להיות מישהו ייקח עדות מהבחורה. שו זה פוניה? אישה. בואו, תכנס לנהדת. נהד, יעשו סמיון. תיכנס לנהדת. נהד. נכויין. תכנס לנהדת, אתה שומע אותי? Что такое? Номер телефона. Что такое, нахуй?
Что такое мне нахуй? Има, вызывай има, нихуя нахуй. הוא נוהג להגיע למקום והוא מסרב לעזוב פשוט. הם מוטרדים מזה. אז ביקש ממנו יפה לעזוב. והוא סירב בתוקף, אז נאלצתי כן לעצור אותו בשביל שיתרחק מהמקום. נמשיך כמה זמן בתחנה ונראה אם הוא יתפקח קצת.